אני רוצה למחיאות כפיים של כולם את יואב בוכניק הגדול. איפה הכפיים של כולם? איפה צחי? נעלם לנו. ברחוב אסף גם כן, אני גם ברחוב אסף 29, נכון? גם היה בבית ספר ניצנים. המורה שלי הייתה מורה שלו גם. לחיות כפיים לנגנים ולזמרת שלנו שהייתה עכשיו מאי ויצמן. איך אתם? איך אתם? איפה רמת גן? יש ירקים הערב? אי דלק, אני לא ירקתי. Thank you.
Yeah.